מפרנה, איפה יש שירותים או כל אחד אחר, אלא ברוך הלל, תגידו אנחנו משירותים או לא יודע מי, ויחסוך המון זמן. עכשיו אנחנו, הנה קלח, קלח, אנחנו עושים עכשיו לפאומינה, פאומינה, כמו שאמרתי בבוקר, אחת הערים היפות. אני לא יכול להגיד לכם מרחק נסיעה, מרחק הנסיעה זה יכול להיות 40 דקות, זה נטו. אבל אתם רואים, אני נוסע לאט ויש פקקים, מתי שאני אהיה, מה שכן אומר לכם, אנחנו מגיע לשער, שזה מגרש החניה, נקרא שער קטניה. רבותיי, אנחנו נפרדים מהאוטו שנגיע. תקשיבו אליי.